שמות פועל וזמנים לגור. היום הוא גר בתל אביב. אתמול הוא גר בירושלים. ועכשיו לזמנים. הווה, היום. אני גרה. את גרה. היא גרה. אני גר. אתה גר. הוא גר. אנחנו גרות. אתן גרות. הן גרות. אנחנו גרים. אתם גרים. הם גרים. הווה, היום. עבר. אתמול אני גרתי בתל אביב. לפני שנה את גרת בירושלים. אתה גרת. היא גרה. הוא גר. אנחנו גרנו. אתן גרתן. אתם גרתם. הן גרו. הם גרו. ילדים, בואו נזכור, זמן עבר זה משהו שכבר קרה. אתמול, שלשום, לפני יומיים, מזמן. משהו שכבר קרה. עכשיו נעבור לזמן עתיד. מוכנים? עתיד זה משהו שיקרה, והפועל משתנה. עתיד. עתיד, משהו שיקרה. אני אגור. את תגורי. בעוד שנה אתה תגור בתל אביב. היא תגור בירושלים. הוא יגור בלונדון. אנחנו נגור בברזיל. אתן תגורו. אתם תגורו. הן תגורנה. הם יגורו. עתיד, משהו שיקרה. בקרוב, בעוד יומיים, עוד שנה, עוד שנתיים. זמן עתיד, משהו שיקרה. ועכשיו שם פועל חדש. לרוץ, לרוץ. היום הוא רץ 100 מטר. אתמול הוא רץ 50 מטר. ועכשיו נעבור לזמנים. הווה, היום. אני רצה. את רצה. היא רצה. אני רץ. אתה רץ. הוא רץ. אנחנו רצות. אתן רצות. הן רצות. אנחנו רצים. אתם רצים. הם רצים. הווה, משהו שקורה עכשיו, היום, ברגעים אלו. ועכשיו עבר. עבר, משהו שכבר קרה. אתמול אני רצתי. את רצת. אתה רצת. היא רצה. הוא רץ. אנחנו רצנו. אתן רצתן. אתם רצתם. הן רצו. הם רצו. משהו שעשינו אתמול, לפני יומיים, לפני 4 ימים, לפני שנה. ועכשיו נעבור לעתיד. עתיד זה משהו שנעשה. מחר, מחרתיים, בעוד שנה. משהו שנעשה. אז קדימה, בואו נעבור לעתיד. זמן עתיד. מחר אני ארוץ.
אני ארוץ. את תרוצי. אתה תרוץ. היא תרוץ. הוא ירוץ. אנחנו נרוץ. אתן תרוצנה. אתם תרוצו. הן ירוצו. הם ירוצו. זהו זמן עתיד. משהו שיקרה עוד מעט. עוד שעה, עוד יומיים, בשנה הבאה. משהו שיקרה. ועכשיו לשיעורים. יש לי פה שני שמות פועל, לדוג, לשיר. היום אני שר, אתמול הוא שר, מחר אתם תדוגו. ילדים, בואו נעשה משפטים בעזרת שמות הפועל, הזמנים ושמות הגוף. קדימה, להתראות.